It is my pleasure to present an award, the John S. Bickley Founders Award for Excellence. Tonight, I am pleased to bestow this honor on Dr. Yehuda Kahane. הפרופסור כהנה הוא כלכלן, סטטיסטיקאי ודוקטור במימון מהאוניברסיטה העברית בירושלים. הוא מכהן כפרופסור מן המניין בפקולטה לניהול של אוניברסיטת תל אביב. בשנים האחרונות הוא עומד בראש מכון אקירוב לעסקים והסביבה. כבר בנעוריו פיתח יהודה כהנה את היכולת לכוון ולהשיג מטרות קשות להשגה. הוא הגיע להישגים נכבדים הודות ליכולת לעבוד באופן מתמיד תחת לחץ. למעלה מארבעה עשורים הקדיש הפרופסור כהנה לקידום החינוך בביטוח, ניהול סיכונים ואקטואריה, ולימד באוניברסיטאות רבות בעולם. הפרופסור כהנה הקים את המסלול הראשון לתואר אקדמי בביטוח בישראל, את מסלול ה-CLU לבחירי ענף הביטוח, עמד בראש התוכנית להכשרת בחירי האקטוארים בישראל, וארגן כנסים ותוכניות להכשרת מנהלים. במשך כ-20 שנה, עמד בראש מרכז ארהרד לביטוח באוניברסיטת תל אביב, שהיה ממכוני המחקר החשובים בעולם הביטוח. כמו כן, פרסם חומר לימודי רב, ובין היתר את ספר הלימוד האינטרנטי הראשון בניהול סיכונים. הפרופסור כהנה דורג על ידי ה-Journal of Risk and Insurance כאחד החוקרים הפוריים ביותר בשנות ה-80. מחקריו הניחו את הבסיס לתיאוריות רבות בתחום הביטוח, וממשיכים את עבודותיהם של חתני פרס נובל בכלכלה, הפרופסורים מרקוביץ' ושארפ. למודלים שהציג, יש השלכות רבות לקביעת מחירים, עתודות, פיקוח ורגולציה וסולבנסי, ומהווים את אבן היסוד לתחום שלם הקרוי ERM, Enterprise Risk Management, שנמצא במרכז העניין הביטוחי של השנים האחרונות. הפרופסור כהנה פרסם מחקרים גם בנושאים נוספים, כגון ביטוח בתנאי אינפלציה, סיכוני טבע בחקלאות, סיכוני מלחמה ועוד. יש לו גם תרומה לחיי המעשה. הוא השתתף בהנהגת הרפורמה בביטוח החובה לרכב וליווה את התחום במשך עשרות שנים. היה מעורב ביצירת מנגנוני ביטוח חקלאיים במדינות אמריקה הלטינית, שאפשרו לחקלאים לממן את ההתפתחות החקלאית ולהגדיל משמעותית את תפוקת המזון של היבשת כולה. מיוזמי הקמת הסדר פנסיוני חדש שאומץ על ידי משרד האוצר כמודל לקרנות הפנסיה החדשות בישראל. תחום הביטוח הוא רחב ומגוון ונוגע לכל תחומי החיים והעסקים, לכן הצלחתי לנצל אותו כמנוף להשפיע על נושאים מעשיים רבים. זה מאפשר לי לנצל הזדמנויות להשפיע באופן חיובי על חייהם של מאות מיליוני אנשים בעולם, והדבר כמובן ממלא אותי שמחה רבה. במקביל, פעיל כהנה גם כיזם עסקי בתחומים אחרים. ממקימי ובעלי איתורן, כיהן כדירקטור במימד החדיש, והוא שותף בחממות טכנולוגיות ובחברות הזנק רבות בתחומים טכנולוגיים, ברפואה וציוד רפואי, אלקטרוניקה, חנייה, תוכנה ועוד. הפרופסור כהנה מאמין שאנשים שזכו להצלחה כלכלית צריכים לסייע לתרומה לחברה, ועל כן הוא פעיל בגופים שלא למטרות רווח, ובמיוחד באגודה למען העיוור. הפרופסור כהנה הגיע למסקנה שהסיכונים הסביבתיים הם המשמעותיים ביותר כיום, ועל כן הוא מקדיש את מרב זמנו לטיפול בסיכונים אלה. לא מספיק לשאוף לקיימות, כלומר להבטיח שאיננו משאירים עקבות. יש לפעול מעבר לקיימות ולהבטיח שאנחנו משאירים עקבות חיוביים ומשפרים את העולם עבור הדורות הבאים. ענף הביטוח והפיננסים מחזיק במפתח לשינוי דרך הכוונת ההשקעות ארוכות הטווח של המשק. אינני רוצה שנכדיי ישאלו אותי, סבא, היכן היית ב-2011 כשעוד ניתן היה לשנות? What one man can do is dream. What one man can do is love. What one man can do is change the world and make it young again. Here you see what one man can do.